השלמה ממה שדיברנו יום רביעי בשם ספר המספיק לעובדי השם. הבאתי את הספר על מידת הפרישות, אבל בי שאנחנו לא שייכים למידת הפרישות. מידת הפרישות היא בשביל יחידי יחידים. אבל זה בכל זאת שייך לנו בגלל שתי סיבות. סיבה א' שהזכרנו, שמי שלומד בישיבה ומתחתן, יש עליו ממילא פרישות כפויה, כי הוא לא מרוויח הרבה כסף, הוא לא עסוק הרבה בתענוגי העולם הזה, אז יכול לגרום אצלו, זאת אומרת, זה כופה עליו מצב של צמצום, שלפעמים טוב לו, לפעמים קשה לו, קל וחומר על אשתו. פרסמתי בעיתורי כהנים לפני 30 שנה תמצית עבודת, לא יודע, תואר ראשון, ולא זוכר, בעבודה סוציאלית. אחת ראיינה אברכיות ממרכז הרב. בין השאר השאלה, טוב לך או לא טוב לך? חלק אמרו, טוב לי. אמנם אין לנו כסף, אמנם הוא בקושי בבית, אבל אני שמחה, אני שמחה. וחלק אמרו, אני לא שמחה. קשה לי. אני מוותרת, אני מוסרת את הנפש, בוודאי, אבל קשה לי. קשה לי המצב הזה. אמרו בכינו, קשה להם. לא בגלל זה מתגרשות, לא בגלל זה להוציא אותו מישיבה, אבל קשה להם. אז ממי שלומד בישיבה הרבה שנים, באופן טבעי, יש מכבש. הלימודים, הדעות, המידות, הסביבה, ולאט לאט, אהבתו להבלים הולכת ויורדת ויורדת. סיבה שנייה, שהרמב״ם אומר, צריך ללכת בדרך האמצע. לא להיות, לא להסתגב, ולא להיות מפונק. אבל בימינו, בגלל חברת השפע, כמעט כולם מפונקים. בגלל שאנחנו עשירים, וחפצים הם זולים. פעם חולצה היו עושים ביד, הורגים ביד, יקר. עכשיו איזה גרושים. וכן הלאה, אוכל גם. אדם היה אוכל, לא מדבר על עשירים מופלגים, נסיכים. היה אוכל שתי מנות לסעודה. ולכן, בתשעה באב, רק מנה אחת. רגיל זה שתי מנות. ובהלכות שבת רמ"ב, תראה, אם אין לך הרבה כסף, תענג את השבת בקסה דאחסנה, בסרדין אחד. עכשיו אדם יש לו כסף לקנות יותר מסרדין אחד. אבל ככה הייתה המציאות. הרבה פעמים הזכרנו דין כזה. חייך קונים לחיי חברך, מותרותיך אינם קונים לחיי חברך. לא יכול להיות שאתה תחיה במותרות וחסר לו המינימום. זה מוזכר אצל האחרונים. למה זה לא מוזכר אצל הראשונים? אומרים האחרונים, כי אצל הראשונים
זה לא עמד על הפרק. לא היו מותרות. אנשים עניים היו ממש עניים. התלבטו, יין לקידוש, או נר, נר שבת, או נר שבת, או נר חנוכה. דנו החיטים שבחורי הנמלים. הנמלים גנבו חיטים, שמו בחור, זה של בעל הבית או זה של העני. כל כך היו עניים. וזה עוד ככה בהרבה מדינות בעולם. שאנשים חיים על סף העוני. הכוונה, אם יש תקלה, מזג אוויר, אין יבול וזה, מתים, עשרות אלפים וכן הלאה. כל יום מתים מרעב 30,000 ילדים בעולם. כלומר, מיליון לחודש. הקיצור, וגם הבינוניים, לא היה כמו היום. מלא אוכל. שולחן שבת צריך מומחה לפאזל, לשים את הכל על השולחן, ונכנס האח הצעיר שלך, מסתכל ואומר, אין מה לאכול בבית הזה. כי זה אנשים מפונקים. יוצא שמה שנראה לך פרישות, זה לא פרישות. זה דרך האמצע. ומה שנראה לך דרך האמצע, זה פינוק גדול מאוד. כי אנחנו חיים בחברת שפע. הקיצור, ולכן אדם, צריך להתרגל. אמרנו א', בגלל שיש איזה פרישות כפויה, ב', בגלל שאמות המידה השתנו. הוא אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, עכשיו, הוא מדבר פה על מי שיש לו תפקיד. אדם יוצא מישיבה, יש לו תפקיד. הוא רב, הוא רם, הוא מורה, זה תפקיד. ועכשיו אין לי מנע מאזכיר את הכלל שממנו איפה יהיה ללמוד על הפרט. ואגיד איפה, כי בהנהגת קהל שכרוכים בה ניהול ושיפוט ונשיאות ופקידות, אין התקשרות. להכשיר את עצמו, לקראת הפרישות נקנית, אלא בעמל גדול ורב. כאדם שיש עול הציבור על צווארו, הוא לא פנוי נפשית לזכר את עצמו. למה? כי הזמן קצר עד מאוד. הוא עסוק יומם ולילה, לא נשאר לו זמן לעצמו, להתקשרות החיצונית. התקשרו את הרצוני כאלה מעשים, שלא, לא, לא, להיות כזה שבוי. מאחר שמרביתו תפוסה על ידי אותו עיסוק שהוא מתעסק בו. הרבנות קוברת את בעליה. הוא עובד קשה, גם מורה עובד קשה. וגם הלב נטרד מההתקשרות הפנימית. אין לו זמן לחשוב על הדברים האלה. מאותו שקוע בעניינים הללו. שזה עניינים טובים. זה עניינים של מצווה, אבל לא נשאר לו זמן לעצמו. ועל כגון זה נאמר, היחטא איש אש בחיקו ובגדיו לא תשרפנה, אם ילך איש על הגה חלים ורגליו לא תכוונה. אתה באמת חושב שאדם יכול לעסוק בעניינים של הכלל, ועקב זה לא להשכיח את עצמו? ואל תביא ראיה מדוד. שהיה מלחמות והנהגת האומה, והיה צדיק עליון וקדוש וטהור ונביא. איך? כי אלה הורגלו בפרישות, ונעשתה להם טבע שני וקניין גמור, עוד לפני אותם מלכים ומושלים. הסיפור דוד את גוליית, חושבים שהוא היה ילד קטן ככה בציורים,
יחסית לאחיו, הוא היה בן 29. 29 שנים הוא חי מחוץ לבית, בזרוק לגמרי, בתנאים קשים מאוד של פרישות, עם אנשים פליטי חברה, וזה הכשיר אותו. זה נראה מוזר, זרקו אותו מן הבית, רצו להרוג אותו בהתחלה. ובסוף זרקו אותו. נעשתה להם טבע שני וקניין גמור עוד לפני היותם מלכים ומושלים. אז אל תביא לי הוכחה ממי זה. ועם כל זה, אי אפשר לו למנהיג, כידוע, בלא דברים המשפיעים על הפרישות לרעה. יושב בשולחן, שולחן עבודה, פגישות, ישיבות, מיץ ושוקולדים, ועוגיות וזה, ובגדים יפים וזה וזה. הוא נשחק. לכן מי ששואף אל מידת הפרישות, חייב להתרחק מן השררה, ולמנוע עצמו ממנה. ככל האפשר הוא להיגמל ממנה. אם אירע מקרה הוא לנפול בה, כל עוד אין הדבר גורם כלכלה בענייני הדת. מה זאת אומרת הוא יפרוש? אז מי יהיה מלא מקומו? מי יהיה מורה במקומו? מי יהיה רב במקומו? יהיה הפקרות. זה משהו אחר. כמו שעשו בני בטרה, שעברו ממעמדם בישיבה, היות והילל הזקן הבימסה בסדרי עניין ישיבה, עשו על ידו. כבר לא רצו להיות בראש. זה לגבי התפקידים השונים. ואותו דבר לגבי נישואין. ואשר להנהגת בני הבית ודומיהם מן המשפחה ובית האב, הקרובים והנלווים, חיו כולם, כל החמולה. הנה, זה גם שוחק לגמרי. כי כל יום סבתא שלך מביאה לך עוגות, וכל הבית מלא עוגות, וכל המקרר מלא, וזה מה. הנה מי שמחליט ללכת בדרך הנשגבה הנ"ל, חייב למעט בבני לוויה לאט לאט, ולהפסיק קשריו עם מי שאינו צריך לו. לא להיות כל הזמן טובל בתוך המשפחה. כגון עבדים, ושפחות, ומשרתים, וילידי בית, ואחר כך ימעט קשריו עם הקרובים עד שלא יישאר לו קשר, אלא עם מי שחייב הוא על פי דין לטפל בו. והם האישה והילדים הקטנים, שעוד לא הגיעו לפרנס את עצמם, או האב והאם שהזקינו, ואין בהם כוח להסתכל למחייתם. אבל אחרים לא. בא דודה לבקר אותך, שלום דודה, מה שלומך וזה, והולך בצד. אתה לא מנומס? אני לא מנומס. בא דודה לבקר גאון בווילנה, הוא אמר, אין לו זמן בעולם הזה, בעולם הבא נדבר. נימוס, הכל, לבן וזה, יושבים, פטפטת, משפחתית בלי סוף. ובמקרים כאלה, שמה, יש אנשים שהוא חייב, אשתו הוא חייב, ילדיו הקטנים הוא חייב, הוריו, הזקנים, אין להם כוח, הוא חייב. דע לך מראש, תקשה עליו דרכו מאוד. איזה דרכו? להיות מאוהב בתורה, שאם יטפל בהם, והוא חייב לטפל בהם, יהיה נטרד מתכליתו הנשגבה. כי אדם לא יכול להיות מאוהב בשני דברים בבת אחת. ואם יזנח אותם, את אשתו ואת ילדיו, זה פשע. הרי הוא בא לידי הזנחת חובה וביטול מצווה. ודבר זה קשה ואינו מותר בשום פנים ואופן. הוא במלכוד. עכשיו, לכן, מה יעשה? מי ששואב לדרך זו, חייב תוך כדי טיפול בהם, אשתו, ילדיו, להרגילם, כפי יכולתם, שיצטמצמו בהדרגה לדברים שבהכרח ויעזבו את המותרות
וכל מה שאינו דרוש לפרנסתם. לחנך כל אלה לא להיות כל כך שבויים. עיין בספר שחרתי, צבי קודש חלק א'. הרב ציודה היה בוורשה, שליחות של אביו, הציעו לו שני שידוכים. אישה אחת למשפחה עשירה, עשירה מאוד, יהיה לו שקט ללמוד תורה. אישה שנייה ענייה. אולי עדיף, כי הוא יהיה עני. אז אישה ענייה, זה לא יציק לה. שאל את הרב קוק. אמר לו, הרב קוק, תחליט לבד. הוא החליט להתחתן עם האישה ענייה, שהייתה עובדת סוציאלית, ומתה בגלל זה. הלכה בחורף לטפל וזה, ודלקת ריאות מתה. וכמובן, מה זה, מה הוא יחנך את אשתו? אלא להרגיל לאט לאט, לא, עזבו מותרות, וכל מה שאינו דרוש לפרנסתם. וישענו על השם יתעלה, כידוע לך וכו'. ויחד עם זה ישלחו ידם כרגיל לך או בעסק. הוא חייב לעבוד, הוא צריך לפרנס את אשתו. וזה ששלחתי היום, מישהו שאל את הנעמי סאטמר, מי שאברך, האם אשתו חייבת לפרנס אותו? הוא אמר לא, הוא צריך לפרנס את אשתו. אחר כך מה הוא אמר? מישהו שאל את הנעמי סאטמר. מה? הבן, היורה תשליחו, הכוונה בתוך הים של תורה, ואת הבת תחיון והיא תעבוד. אז הוא ענה כן, עצת פרעה. אז הוא צריך לעבוד. טוב, השם יעזור לו, יעבוד קצת, יסתדר. לפיכך, חייב מי שבוחר ללכת בדרך הנשגבה הזאת, להתחיל בה לפני שיהיה מטופל באישה וילדים. המפריעים את האדם מתעסק בענייני הדת. כמו שכתוב בגמרא שבת, ביטול תורה בגלל הילדים. שהילדים גורמים לו ביטול תורה, שלא לחום מחמה לצונן, מצונן לחמה ולפייסו באגוזים. הכוונה הוא בוחר, רוצה אגוזים, נותן לו אגוזים, עוד אגוזים, וזה כל היום מסע ומתן ארוך ומפרך עם הילדים, וזה ויתורים על שטחים, וזה על הילדים, לא מסיע. כמו שאמרו חז"ל למי שחשב להקדים את הנישואין לפני שיעסוק בתלמוד תורה, תאמו על מחשבתו, ריחיים בצווארו ויעסוק בתורה. לא בגלל המעמסה הטכנית, בגלל המעמסה הנפשית, זה מה שהוא מסביר. וכי אחד מהם נמנע מלישא אישה, רבי בן עזאי, ואמר, אני בתורה חשקתי. אני מאוהב בתורה, הנישואים יחכו. יעקב אבינו התכונן לנישואין על ידי הכנה נפשית. לא נשא אישה עד שהיה בן 83 שנים. טוב, אתם לא חייבים. ואליהו ואלישע לא נשאו להם נשים כלל ועיקר, כפי שלמדים אנו מתולדות חייהם. וכאן העיר את תשומת ליבך על העובדה שהנביאים ניתקו את כל קשרים עם זולתם, עם המשפחה. אתה רוצה להיות נביא, או אתה רוצה כל יומיים לבקר אצל הדודה. כשעבר אליהו לפני אלישע, בטרם הלך זה אחריו, דרך קבע, מצאו חורש. כמו שנאמר, וילך משם וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש. והשליך אדרתו עליו. לרמוז לו שיש עמו בשורה. אתה רוצה לבוא איתי? זרק אדרת. מה זה קשור? אני לא יכול לומר לו, אתה רוצה? רמז שיהיה כמוהו ולבושו ומראה כל דרכיו. אתה רוצה להיות לבוש כמוני?
עם סמרטוטים? הנה, אז תבוא. ובשורה, כי שלמותו תעבור אליו ויגיע אלישע לכל מה שיגיע אליו אליהו בשגת הנבואה. אתה רוצה להיות כמוני? בבקשה, בוא. אבל, תדע לך, אתה לא יכול לרדוף תענוגי עולם הזה. הלא יודע אתה איך המנהג אצל נזירי האסלאם. שנהוג אצלם, בבונות ישראל, מנהג צדיקי ישראל הראשונים, שאיננו נהוג עכשיו בקרבנו, או כמעט בטל מקרבנו, כי הרב מלביש לתלמידו את מעילו הבלה, כשרוצה התלמיד להתחיל בדרך רבו ולהמשיך בה. למה הוא אומר בבונותן הרבים? זה היה מנהג שלנו. אבל אנחנו בטלנים, מפונקים, ואצל המוסלמים יש רציניים. בעוונותינו הרבים. כמה פעמים הוא מזכיר את זה? אני מקנא בהם. קבל את האמת ממי שאמרה. ואנחנו לא. וכולו. אחזור לענייני. טוב, אשקה לנה לאבי ולאמי ולך אחריך. בסדר, לך. ותחזור. לכן, הוא מדבר על מדרגות עליונות של פרישות. אמרנו, זה לא שייך לנו. אלא יש בלית ברירה. אדם שלומד תורה, מלמד תורה, והוא רב וכו', רמת החיים שלו יותר נמוכה מהחברה. ונוסף לכך, אנשים מגזימים, מגזימים. מה שזורקים במדינת ישראל אוכל, זה פי שלוש ממה שמספיק להאכיל את כל הרעבים בארץ. והרעבים הם הרבה. זה מאות אלפים. מבזבזים וזורקים וזה. זה נורא. הצורחן זורק, החנות זורקת, הכל מי שמספק לצורחן. המשבק, היבואן, כל זורקים וזורקים וזורקים וזורקים. כן, העני הזה רוצה לשאול. תראה, דירה נאה מרחיבה דעתו של אדם. השאלה, מה זה דירה נאה? מה אתה קורא דירה נאה? בראשית היישוב, דירה נאה זה היה חדר אחד. לכל המשפחה, עם שירותים בפרוזדור, משותפים לכל הקומה. זה היה נקרא דירה נאה. זה משהו אחר, אבל קודם אתה שואל את דירה נאה. מה זה דירה נאה? עכשיו, כל ילד יש לו חדר וחצי, אבל זה היה דירה נאה. פעם, רצו לעשות שבת אברכיות, מקום אחד אמרו בזול וזה, אבל זה באולפנה וזה, ואין שירותים בכל החדר אלא בסוף הפרוזדור. אמרתי, אתה משוגע? אף אברכית לא תסכים. שירותים בסוף הפרוזדור? אבל פעם זה כולם היו ככה. עכשיו זה לא פעם. עכשיו הבתים הם כאלה יפים וכולו וכולו. אז גם בזה. לא צריך להגזים, מה זה דירה נאה? איפה הוא מדבר על זה, רבינו אברהם, בן הרמב״ם? הוא מכיר אותך, עם השאלות שלך. וכנראה היית אז בגלגול. אתה חייב לי 20 אגורות מאז, ואת לא שילמת. מסיר שפה לנאמנים. אבל אני לא מוצא. זה ספר פשוט, לא מוצאים כלום. זה בשביל הנהיים.
וכן אלה המסתופפים בבתי פאר, אינם בוחרים בהם על פי רוב, אלא כדי שיתגדלו בין הבריות, ולא כדי שימצאו עונג במקום מגוריהם, שאם לא כן, מראה גן, או כברת דשא, או שדה רענן, משובב את הנפש עשרת מונים. אדם יש לו ביתן קטן, באזור כפרי, זה גן עדן. במקום זה גר לו במרכז תל אביב, בדירה שעולה 6 מיליון, צפוף, צפוף, אין גינה, אין כלום. נו, באמת. ולא, אם יכלו אדם, בחודש ימים בתוך ארמון המלך, שתקרתו רצופה זהב, ברצפתו מצופה שיש צבעונים, תקוץ נפשו על פי רוב בכלאו, ותשתוקק למראה שדה פתוח ומרחביה ותעדיפם על פני ארמון. צריך אוויר צח, צריך לגור, לא בעיר. טוב, פה אין ברירה וזה. אז דירה נאה מרחיבה, אבל לא צריך להגזים מה זה דירה נאה. אישה נאה, אז מה? אז בגלל זה היא תלך כל יום 4 שעות במכון יופי, אישה נאה. כלים נעים מזהב, אז זה הגזמות. לכן, צריך התקשרות, הוא אומר, זה העיקר, צריך התקשרות, כף עם כף, התקשרות פנימית. מה זה פנימית? שזה לא מעניין אותו כל זה. אבל מה נעשה? זה כן מעניין אותו. מה יעשה שקר בעצמו? אנחנו שקרנים. אשר לדרך השגת, אלא הוא מתאהב בדברים אחרים. אז זה הוא לא כל כך מתאהב בזה. אשר לדרך השגתה של הפרישות האמיתית, כלומר זו שבלב, הרי היא ההשתדלות לעמוד נגד הדחיפה הטבעית. שכן אהבת העולם הזה נטועה בלב האדם. הוא כבר אמר שלמה, גם העולם נתן בליבם. ואנו נייחד לעניין זה פרק הבא. ופה נאמר, כי רק עיקר ההשתדלות הוא שיחליט האדם בדעתו. החלטה נקייה משיגיון ותעתועים, כי תענוגות העולם הזה אינם תכלית אנושיותו. הוא לא בא לעולם להיות בן אדם בשביל להתענג בתענוגים, שאפילו התענוגים היותר גדולים, כגון עינוגי החושים שמלכי ארץ מוצאים עליהם את רוב עונם ושלטונם, הם האכילה והשתייה והמשגל, הרי הוא שותף בהם לבהמות, ככלב החמור והחזיר, ושאר בעלי חיים שאין בהם דעה. תענוגות העולם הזה, מאוסים, אשר לבגדים נעים, מה? נויה בלבושים אינו אלא דמיון, חיפוש דרך שבאמצעות יוכל אדם לטות את זולתו לחשוב שיש בו גדולה. קוראים לזה תשוקת החיקוי. השחקן הזה החשוב, הוא יצטלם עם מעיל כזה, אז גם אני צריך מעיל כזה. ואם יהיה מעיל כזה, אז אני שווה לשחקן. אז כולם קונים מעיל כזה, עם מותג וכן הלאה. מוצאים זמנם לריק בסידור המצנפת. ובישור אמרת הבגד, וצרצוח הנעליים שברגליהם, וסבורים שמעשה מורים על נוי ועידו משופרה דשופרה ומדרגה גבוהה שבגבוהות. אז הבלים. אז צריך לאט לאט להוריד את הראש. אז זה נעשה, אומר נעשה טבע שני. אין לי במולך אחר מה שאיננו בגדר הכרח, מלופמם בוחלו. מה רציתי לומר? הוא אומר, כמובן, לא בטריד ולא בקפיצה, לא בדליגה, אי אפשר לשנות, בחד אמרת, לאט לאט ובהדרגה, וכן הלאה. אדם לאט לאט משתנה. זה לא יעזור שתעשה לך צומות. עכשיו יש צומות, עושים צומות בהב.
זאת אומרת סובבים. אחד התנאים הוא שלא תאכל אכילה גסה לידי הצום, שמא תבוא לידי גוסי. לפני הצום, ניעום, אחרי הצום, ניעום. זה לא כוונת המשורר. ובמשך הצום תשב ותחשוב על מיני מאכלים, שתפסיק בהם את צומך, נו, מתי נגמרנו, נו, מתי וזהו. זה לא זה. כדי רבים שאין צומם אלא מצוות אנשים מלומדה, יצא שכרו בפסדו, כי חסר אתה את ההתקשרות בכף הפנימית. רק באופן חיצוני וכולו. צריך שינויים פנימיים. וזה לוקח זמן, אותם השינויים. אבל לאט לאט, באופן טבעי, אדם נמצא בישיבה. הוא נעשה יותר רוחני, יותר אידיאליסטי, פחות כבול לכל ההבלים האלה שבעולם. העולם ההבלי העולם הזה. כן, שכחנו עוד משהו. חושב תמיד אדם העשיר, מחפש כסף, יוציאנו לתאוותיו ותאוגד, דרוש זמן רב ומחשבה רבה וסידור כל פרט מפרטי ההוצאות הללו. שעות, איזה מקרר לקנות, איזה כפית, איזה מזלג, איזה זה, איזה זה, שעות, שעות של הכנה. הולך לסופרמרקט לקנות סרדינים, קילומטר וחצי סרדינים. הוא מתלבט בין כל הסרדינים. כי צריך, הוא לא קונה סרדינים בקיות, באיום. קונה סרדינים. אם למשל נתעורר לבנות בית גדול ונאה, ירפוץ ליתן דעתו על כל פרטי המלאכה מן המסד עד פרישת המחסלות, ולו באנו לבאר דבר דבור על אופניו, היינו משחיתים את מילינו להריק בתיאור עניין שאנו חפצים בפוחו הגמור. הוא מדקדק כל פרט ופרט לגבי הבית. ואם הוא עומד לערוך משתי מתאמים לידידיו, יחפוץ להקדיש יום שלם, אם לא למעלה מזה, להכנת המשתה או למחשבה לכל פרטי פרטיו. זאת אומרת, הוא לא מכין ארוחה בבקיאות, בעיון על כל דבר. אז הראש שלו תפוס בהבלים האלה. שאלה אחרונה. מה שרבי היה עשיר, כבר במסילת ישרים אומר שהוא פשט אצבעותיו ואמר שהוא לא נהנה מן העולם הזה אצבע אחת. אבל הוא פסקה צנון וחזרת משולחנו. זה בגלל ייצוגי, בגלל שבאו מלאכים, אז הוא כיבד אותם בדברים. הוא לא נהנה מזה, הוא לא לקח מזה כלום. זה לא עניין אותו כל הדברים האלה. שאלה אחרונה, אחרונה. אבל אתה יכול להתרתן, זה בסדר. כן. אז אמרנו, לאט לאט, אתה לא תחנך את אשתך. אבל אם אתה תהיה אדם, תסתפק במועט וצנוע וזה וזה, אז גם היא, זה מקרין, זה משפיע, זה מחלה מדבקת לטובה. טוב.